זה לשון ישועה, שבתנו. מה זה ישועה? ישועה זה פנייה, ואישה, הוא פנה. הקדוש ברוך הוא פנה. נשמע צעקתנו, מה אנחנו מבקשים? שהקדוש ברוך הוא יפנה. ברגע שהקדוש ברוך הוא מגיע, הישועה נמצאת באותו רגע. במקום שהקדוש ברוך הוא נמצא, במקום הזה יש ישועה באופן אוטומטי. לכן אנחנו מבקשים שבתנו.